היי, אני מאיה נשר, רכזת בינוי באגף התקציבים במשרד האוצר. באתי לספר לכם על התוכניות המרכזיות בתחום הדיור במסגרת תקציב המדינה לשנים 2015-2016. כמו שאתם ודאי יודעים, שוק הדיור סובל ממשבר מתמשך כבר 6 שנים. בתקופה הזו מחירי הדירות עלו במצטבר בכ-80%. אז למה בעצם חלה עלייה במחירי הדירות? יותר אנשים בוחרים לקנות יותר דירות, כלומר להשקיע בנדלן, ולא באפיקי השקעה אחרים שהם פחות אטרקטיביים. מחסור בהיצע. פחות דירות בשוק, לעומת כמות האנשים שרוצים לקנות דירות. לשם כך, הקמנו את חמ"ל הדיור. חמ"ל הדיור הוא גוף שמרכז משרד האוצר וחברים בו כלל משרדי הממשלה הרלוונטיים להסרת חסמים לשיווק קרקע. עליה ניתן לבנות דירות. על מנת לאפשר לזוגות הצעירים, חסרי הדירה, לרכוש דירות במחירים זולים ממחיר השוק, השקנו את תוכנית מחיר למשתכן החדשה. בשיטת מחיר למשתכן זוכה במכרז לא מי שהציע את המחיר הגבוה ביותר על הקרקע, אלא מי שמתחייב למכור את הדירה במחיר הנמוך ביותר לרוכש. במקומות שבהם ההנחה בקרקע לא יכולה לאפשר הנחה משמעותית במחיר הדירה, מענקים. משרד האוצר מתקצב מענק גם לרוכשי הדירות, וגם מענק המסבסד את הוצאות הפיתוח של הקרקע עבור היזמים. בשיווק בשיטה זו, אנחנו מעריכים שכל הדירות שישווקו בקרקעות המדינה בשנתיים הקרובות ימכרו במחיר של כ-200,000 שקל מתחת למחירי השוק. אין פתרונות קסם או פתרונות בזק למשבר הדיור. המהלכים שסיפרתי עליהם מהווים רק חלק קטן מתוכנית הבינוי לשנת 2015, שכוללת מגוון רחב של מהלכים שאנחנו מאמינים שיכולים להגדיל את היצע הדירות ויורידו את המחירים. רוצים לשמוע עוד? ייכנסו עכשיו לכתובת שמתחתיי.